שמעת, מה, איפה הגעתי שם? מי סימן גם? מי סורי זה מבירו הרי? אהו, זה אין סודף הרי. אהו, אני שם עוקדה, אני מתחבק. איזה ביצ'ה? ביצ'ה? מי סימן, מה אתה חס עכשיו? כזה על סדר מידות. מירתי חילית עם וידאו סביבים. מירתי חילית עם וידאו סביבים. אה, לא, לא, מה, לא. תחרוזיה. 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 תחרוזיה.